אם עם ישראל אומרים תודה על הגלות, לא הייתה גלות. אפילו אם הייתה גלות, לא היו מרגישים את הגלות. נגיד, אם נתנים להם לעבוד, היו אומרים תודה לך השם שאני בניים, היו עושים את כל ביניים שירים. גם את השנייה בניים, נשיר, מי שם אותנו פה, השם? מה רוצה שנבנה? נבנה, עם שירות וריקודים, שירים. כל ביניים שירים, ריקודים, לא היו מרגישים את הגלות. למה אתה בגלות הפרטית שלך? כי אתה לא מאמין אתה לא אומר תודה ושמח. אל תבקש לצאת מהגלות. לא. אם אתה מבקש לצאת מהגלות, עוד אין לך אמונה. זאת אומרת, אתה אומר, טוב, המצב שאני נמצא בו, זה לא טוב מה שהשם עשה איתי עד עכשיו. אז כל הזמן, השם, אני מבקש מהשם, טוב, תוציא אותי במצב שאני נמצא בו. לא, לא. קודם כל, אני נמצא פה, תודה. תודה. ככה רצית שאני אהיה במקום הזה? תודה. שמח, קודם כל תודה ומאמין. אחר כך אפשר להתפלל. וגם לא צריכים כבר, גם אם יש לך אמונה כבר תצא מהגלות. אם תגיע לאמונה שמה שהשם עושה אותך ויעשה איתך זה הכי טוב, כבר זהו, לא צריך לבקש בכלל כלום.